אראלה רוסו קמה ואומרת, חברים, אתם לא נושמים נכון. ספרי לנו מה אנחנו צריכים לעשות. קודם כל, לתקן דבר אחד חשוב. אם אתה נושם עכשיו ונושף, מה קורה כשאתה עושה את זה? תנשום ותנשוף. עשיתי. Okay. עכשיו אתה נושם איך? דרך האף, כן? אני נושם דרך האף. ו? ואני נושף דרך הפה. טעות פטלית. ופה אני נכנסת ומתקנת. אני ידעתי שאני לא מושלם. לא, זה לא שייך לשלמות. אבל מרבית אנשים עושים את זה. נכון. ואתה ראית פעם תינוק שעושה את זה? יש לי את הנכדים והנכדות שלי. אבל אני בדרך כלל בא כשהם ערים. אז אתה לא רואה אותם ישנים. זהו, בדיוק. אבל אם תסתכל באמת פעם בהזדמנות כשהם כן ישנים, ואתה תראה שהם נושמים ונושפים או דרך האף, או שהם נושמים ונושפים דרך הפה. אני יכול להגיד לך, אראלה, אני יכול להגיד לך, אראלה, שלמשל כשאני ישן, אני נושם ונושף דרך האף בלבד. כלומר, אני ישן בפה סגור. נכון, אבל אתה נושם לא במודע. נכון, אבל כשבמודע זה מאוד חשוב גם כן לשים לב. בעצם ישנם רק שני מצבים שאתה נושם דרך האף ונושף דרך הפה. שני המצבים האלה זה כשאתה רץ וכשאתה שוחה. כל היתר, אני מזכירה ולמה, אני מזכירה לאנשים שאתה מכניס בעצם חמצן ומוציא דו תחמוצת הפחמן, וזה חשוב מאוד שזה יהיה באיזון, וזה יכול להיות באיזון מאותו מקום, מאותו אזור. אני שאלתי אותך איך אתה נושם, אמרתי לי, אתה נשמת דרך האף ונשבת דרך הפה. על יד המיקרופון. כן. אוקיי. אבל גם לא על יד המיקרופון, חשוב לעשות את זה מאותו אזור. מה שיוצא צריך לצאת באותו אזור של הגוף. אז הדבר השני שרציתי לתת טיפ שגם כן כדאי ליישם, אנחנו עושים מה שקוראים בתהליך של הטכניקה שאני מלמדת, אנחנו עושים טונינג. מה זה טונינג? טונינג זה להשמיע קולות, כמו למשל, תנסה לעשות את זה איתי. לא, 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 ברדיו אסור לעשות את זה, חשבו שיש פה איזו תקלה. הבנתי. אוקיי, אז על כל פנים, שמעתם איך שאני עושה את זה. רצוי מאוד, מה שזה עושה, הטונינג, זה בעצם תדרים, וכשאתה עושה את הקולות האלה, מה שקורה, אתה בעצם פותח אנרגיה חסומה בגוף. וזה נותן אפשרות לנשום יותר עמוק ולהשתחרר ממקומות שהם חסומים שם. אתה יודע מה שקורה? זה מעניין. אני שמתי לב שמרבית הגברים שבאים ללמוד את הטכניקה, הם אומרים לי כל הזמן, תשמעי, זה דבר פנומנלי הטונינג הזה. אני עושה את זה כשאני תקוע באיילון, סוגר את החלונות ומתחיל לעשות, ומה זה זה מנקה לי את הראש? אני יורד מהתסכול הזה, כמה זמן אני אשאר תקוע פה, כן. נפלא. פותחים את כל מערכת הנשימה רק בטונינג, זה פנטסטי. תרשי לי להגיד לציבור, 03-604-9871, תפנו אל אראלה. יש פתרון, ואפשר לפתור המון המון בעיות, ואראלה תשמח לעשות את זה. או תיכנסו לדף הפייסבוק, תכתבו אראלה רוסו, בדיוק כמו שאתם מבטאים, ותיכנסו לאתר, ואז תבינו מאיפה בא הרוגע הזה.